בואו לעשות איתי את הכביסה עם קלן. אני עכשיו אלך להביא את הסל כביסה שלי ואתם תראו בדיוק איך אני מאחסנת את זה בצורה שתהיה לי הכי נוחה. המוצרי כביסה כבר פה, אתם תכף תראו. מה הקטע? בגלל שזה עם הדפי כביסה, אז שמתי את זה פה. אתם מקבלים את הזווית בדיוק כאילו אתם הסל כביסה שלי. עכשיו תראו מה מחכה לי פה. דפים של קלן. אז ככה, ברגע שיש לי את הדפים האלה, אז אני לא צריכה להיסחב עם כל הדבר המזעזע הזה. אני פשוט לוקחת את זה, אני קורעת את זה לחתיכות קטנות, כי זה עובד יותר טוב ככה, ואני שמה את זה במגירה, איפה שהייתי שמה את הנזל כביסה. אתם רואים גם שזה יהיה מלוכלך ומגעיל, אני פשוט שמה את זה ואת זה לא. יש לי גם דף למרכך, זה יגיע בהמשך, עדיין אין לנו את זה, אבל בקרוב אצלכם, וגם אותו אני שמה בכביסה. מעבר לזה שזה זול יותר, זה הרבה יותר ירוק. תראו כמה נוח זה היה. זה פשוט אצלי בסל כביסה, ואני לוקחת את זה איתי. אם אתם בצבא, בחופשה, מחפשים מחוץ לבית, או אכפת לכם מהסביבה, זה פשוט המוצר הכי טוב שיכול להיות לכם.